אחים ואחיות יקרים, נמצאים אנו בצוק העיתים, זמן של חוסר ודאות, בלבול. ככל שגינך חשך חסרץ וערפי לאומי, ועלייך יזרח אדוני כבודו עלייך ייראה. דווקא בתוך החושך, עלייך יזרח השם כבודו עלייך ייראה. אחים יקרים, כל אחד מאיתנו מבין מהי מעלת הצדקה. כמה היא גדולה וחשובה, מה זה צדקה תציל ממוות. חג המצות מתקרב, יש את מצוות קמחא דפסחא, מה שנקרא קמח של פסח, דהיינו לתת לעניים כדי צורכם לחג. שם כתוב חג המצות, מצות מם צדיק תף בלי וו, ראשי תיבות, צדקה תציל ממוות. אחים יקרים, כל אחד ואחד יכול היום להיות שותף במוסדות קרבנו לעבודתך, בהוראת קבע, והרבה ירימו גבה ויגידו כבוד הרב, עכשיו זה הזמן לבקש דברים כאלה כשכל השוק קורס, ואני אומר כן. דווקא כאן מצפים מהשמיים לראות את הגילוי של המסירות נפש שלנו למען תורה. אם לא עכשיו צריך סייעתא דשמיא והצלה, אז מתי? אם עכשיו ימציאו איזה תרופה, אנשים קונים תרסיסים, קונים הכל, אח שלי, קנה תרסיס רוחני. 50 שקל, 100 שקל בחודש לתרום לישיבה, תחזיק את הישיבה. אחים יקרים, אני מדבר על אלה שעוד אין להם, על אלה שיש להם, והם הולכים ומבטלים עכשיו, באים וקשרים, אני חייב לבטל, אין לי כסף, המצב לא פשוט. מה, 100 שקל, 200 שקל זה מה שעשה אותך עשיר? זה מה שאתה מוריד? אם יש משהו שכבר יגן עליך בעזרת השם, שכן יהיה לך פרנסה, שכן תצא מהצרה הזאת, שכן יוציא אתכם וישמור עליכם, כשמחו מהידבקויות ומצרות, את זה אתה הולך לבטל. לא בחוכמה דיברת בני. אחים יקרים, האמינו לי שאני מבין את המצב. האמינו לי. הלב שלי עם כולם. אני יודע שלא פשוט, אבל דווקא כשלא פשוט וקשה, צריכים להראות גילוי של מסירות נפש. דעו לכם, הישיבה, הבחורים שנמצאים פה, שלומדים פה במקום הקדוש הזה, וכל הפעילות הענפה שלנו מסביב, וכל הדברים כולם, זה בזכות התרומות הקטנות של האנשים הטובים באמצע הדרך. 100 שקל של ההוא, 50 של ההוא, 200 של ההוא. זהו, ככה אנחנו. אין לנו תורמים גדולים, לא בארצות הברית, ואין לנו אחות בבית המלך. אין לנו שום מקום. שום כלום. זה התרומות מהידיים היפות והתאורות שלכם. אחים יקרים, פותח את ידיך. מי שפותח את היד שלו, הקדוש ברוך הוא עושה לו מסביע לכל חי רצון. אתה תפתח את היד, פתוח תפתח, והוא מסביע לכל חי רצון. הוא יסביע לך יותר רצון. השם ייתן לכם משאלות לבכם לטובה וברכה. מי שרוצה גם בעזרת השם לעזור בתרומת קמחא דפסחא, גם ירים טלפון. אחים יקרים, תעשו מאמץ. אני אומר לכם, חס ושלום שהשנה לא יהיה חסר. כל אחד ידע, גם השנה צריך לעזור, ויותר מתמיד אני חושב. לגלות מסירות נפש, ודע, זה ישיג את כל הקורונה הזה, כל הצרה הצורה הזאת מעלינו. שהשם יברך אתכם בפסח כשר ושמח, בבריאות ובנחת, בניסן יגאל ובניסן עתידין יגאל, במהרה בימינו, אמן ואמן. חזקו ואמצו השם עמכם גיבורי חי.